ראש הממשלה בנימין נתניהו נחשב לבעל ההופעה המשכנעת ביותר בתקשורת העולמית. אבל ניתוח מקצועי של מומחה אמריקני שהוצג אתמול לבחירי לשכתו מותח עליו ביקורת נוקבת. המסרים של נתניהו בפרשת המשט גרמו יותר נזק מתועלת. הדוח הגיע על ידי כתבנו המדיני צ'יקו מנשה. הביקורת על מסרי ההסברה העדכניים של ראש הממשלה נתניהו, כמו גם ההסברה הישראלית בכלל, מגיעה מהצמרת הבינלאומית של יועצי התקשורת והסוקרים. היא מגיעה מפיו של פרנק לונץ, הוא נחשב לאחד מבכירי היועצים הפוליטיים, סוקר אמריקני, רפובליקני. הוא ייעץ לממשלות שונות ברחבי העולם, הוא מייעץ לעשרות מן החברות המסחריות הגדולות בארצות הברית. הוא התבקש על ידי הארגון היהודי The Israeli Project לבחון את עמדות הציבור האמריקני למסרים ששגרה ישראל לעולם בזמן אירועי המשט ואחריהם. מה שהתקבל זה מסמך נוקב שכותל בעיקר את דרכי ההסברה של מי שנחשב למסבירן מספר אחת של ישראל מול העולם, ראש הממשלה נתניהו. Once again, Israel faces hypocrisy and a biased rush to judgment. בכל פעם שהדוברים הישראלים פותחים בהאשמת הקהילה הבינלאומית, כותב לונץ, הם מאבדים את הקהל. כך למשל דברי נתניהו לאחר המשט בנושא צביעות העולם נדחו על ידי מרבית המשתתפים האמריקניים שהאזינו לדברים. הנתונים הוצגו אמש לבחירי לשכת ראש הממשלה נתניהו. לונץ בדק את העמדות בעזרת קבוצות מיקוד, לא באמצעות סקר. הוא מטריע מפני הידרדרות מסוכנת של דעת הקהל המערבית, היחידה שנחשבת לאוהדת ישראל בארצות הברית. ישראל מחמיצה הזדמנויות פשוטות כדי לשנות את דעת הקהל העולמית, הוא כותב, וההשלכות לכך משמעותיות. הציבור האמריקני מהסס יותר ויותר לקבל טיעונים שתומכים בעמדות ישראל. בעזה אין רעב ואין משבר הומניטרי. There's no shortage of food. There's no shortage of medicine. There's no shortage of other goods. על כך אומר לונץ, על ישראל להפסיק מיד את השימוש בטענה כי בעזה אין רעב ואין משבר הומניטרי. לדבריו הדבר הורס אנושות את האמינות של ישראל אל מול התמונות על מסקי הטלוויזיה. על ישראל להודות שיש בעיה, הוא אומר, כדי להרוויח את אהדת השומעים. לונץ מגלה נתון מטריד, ולפיו 56% מהמשתתפים מסכימים לטענה כי יש משבר הומניטרי בעזה, ולא פחות מדהים מזה, 43 מהמשתתפים מן הקהל האמריקני מסכימים לטענה כי אנשים בעזה גוועים ברעב. אבל גם הסרת הסגר שאמורה הייתה לשפר את תדמית ישראל החמיצה לפי לונץ את ההזדמנות. אתמול התקבלה החלטה חשובה בקבינט הביטחוני. המשמעות שלה ברורה. מצד אחד הכנסת סחורות אזרחיות לעזה, ומצד שני שמירה על הסגר הביטחוני על החמאס. הודעת לשכת נתניהו, כותב, על הסרת הסגר החמיצה את ההזדמנות לגרוף תמיכה בדעת הקהל הבינלאומית. רק 20% מהאמריקנים שנבדקו חשו תמיכה בישראל בעקבות ההודעה. לפי לונץ, זהו סיכום נזקי המשט בדעת הקהל האמריקנית. רק 34% מהקהל האמריקני תומכים בפעולה הישראלית נגד המשט, ולדבריו, זהו אחוז נמוך באופן מסוכן. הנתונים הם כן מטרידים ומדאיגים. אם זה המצב מול הידידה הגדולה ארצות הברית, קל לדמיין מה המצב במדינות אחרות, אוהדות מעט פחות.